ולוג עם יובלי. מה את אוכלת לי מלפפון? תגידי לי, מי את חושבת שאת? לא, אני בהלם. אני פשוט בהלם. זה שירות VIP פה, ממי. אנחנו מתחילים פה בנייה, התחלתי להדביק לה את הטיפס ג'ל. ASMR. אתה לא מקצר לי עוד. אני כן. לא. כן. לא. ומי? למה? ומי? אתה יודע מה אני חושבת שאנחנו ממש צריכים להקפיד אבל? כן. על המבנה, על הנקודת האפקס של המבנה האנטומי. תגידי, מי את חושבת שאת? אפקס פה, ממציאה לי אפקסים, לאי תשאירי באירוויזיון. איזה הבלה. זה עווה. תראה, אני אוהבת עווה. ושמים בנייה. זה הקטע שהכי מספק. וואו. ומוסיפים פנינה רוזנבלום.